אני מאמינה שבזמן הגאולה קורים שני דברים. אחד, הריפוי נעשה כהרף עין מיידי ואין צורך בתהליכים מאוד ארוכים. הדבר השני זה שזה חייב לעבור דרך הגוף. השיטה של אייל רביד היא אוחזת בשתי הקצוות האלה, והשיטה היא מאוד מאוד פשוטה. עשה זאת בעצמך, אתה מרפא את עצמך די בקלות, וממש רק להבין את הרעיון ואתה מצליח פשוט לעשות את זה. זה ממש המלצה מאוד מאוד חמה, ממש אחת השיטות הכי פשוטות ויעילות שאני מכירה. ממש תודה אייל.